שמי אמיר שבט, אני Developer Relations בגוגל. ההרצאה שלנו הולך להיות קצת פחות משעשעת אולי, אבל קצת יותר טכנולוגית. ואני הולך לדבר על Mobile Analytics. לאו דווקא אנדרואיד, גם אייפון. והייתי רוצה להתחיל באיזשהו שאלון קצר, מי מכם כאן מפתח במובייל? אוקיי, יפה, בערך 40%. כמה מכם מפתחים באייפון? אוקיי, וכמה באנדרואיד? יפה, כבוד למגזר. יפה מאוד. אז אני הולך לדבר איתכם על אנליטיקס, שזה משהו שלפי דעתי מאוד חסר בארץ, שזה בעצם היכולת שלנו לדעת על היוזר שלנו כמה שיותר. בואו נתחיל. אז אני חושב שזה מאוד חשוב לדעת מה היוזר שלנו עושים. אני חושב שזה, שהיום אנחנו עושים את זה במובייל, בווב, בצורה מאוד נפלאה. כולנו יודעים בדיוק מה היוזר שלנו עושים בתוך הווב, אבל הרבה מאיתנו לא משתמשים באנליטיקס למובייל. מה שאני רוצה להסביר היום זה למה אני חושב שזה חשוב, ואני אעשה את זה מתוך סיפור אישי, שדי מתקשר לבחור הזה פה מאחוריי, ותכף אני אסביר לכם למה. אז זה אני לפני 10 שנים. לא הבחור היודה שם, אלא זה שיושב לידו. הייתי בנפאל, ולמדתי, הלכתי לשבועיים של מדיטציה בנפאל, שאסור לדבר. אשתי אחרי שבוע פחות או יותר עזבה, אמרה, אני הולך לעשות שופינג, לא לדבר, זה לא מתאים לי. אני נשארתי עוד שבוע שם. ועכשיו, אחרי זה עשינו 2 בצד השני של העולם, בניו זילנד, שם עשיתי מדיטציה כל יום, מאוד קל לעשות מדיטציה שאתה מסיים את העבודה בשעה 4. כשחזרתי לארץ, לפני 10 חודשים, לא יכולתי לעשות מדיטציה יותר. לא יודע אם אתם שמים לב, קשה מאוד, אין זמן לעשות מדיטציה בארץ. ואז האשמה היהודית התחברה עם מדיטציה בודהיסטית, ואמרתי, אם אני לא אעשה מדיטציה, שמישהו אחר יעשה מדיטציה. ומה שעשיתי זה כתבתי אפליקציה באנדרואיד שעוזרת לאנשים אחרים לעשות מדיטציה. אוקיי? אז אני אסביר לכם קצת את הפלואו פה. אתה מתחיל במסך הימני, השמאלי שלכם, ויש לך בעצם לבלים, ויש לך למטה זה הקרמה בר שלך. קרמה, למי שלא מבין, זה הדרך, כמה התקדמת בדרך. ברגע שהקרמה בר מתמלא, אתה עולה לבל. איך אתה מקבל עוד נקודות קרמה? אתה לוחץ על הבודה הקטן במרכז. דרך אגב, אני לא דתי בכלל. זה הכל מדיטציה, זה דבר טוב, יכול להיות גם מדיטציה יהודית, אני פשוט לא מכיר אותה. ואז אתה עובר למסך הזה. וכאן אתה, מסך מאוד פשוט, יש לך מדיטציה, אתה תתרכז במשפט שנמצא למעלה, המשפט מתחלף, ויש לך זמן. ברגע שנגמר הזמן, קיבלת את נקודות הקרמה שלך, עשית את המדיטציה שלך. אתה יכול לשים את הטלפון שלך על flight mode, ואז אתה לא מקבל SMS'ים או אימיילים או כל דבר שרוצה להוציא אותך מהמדיטציה בזמן המדיטציה. וזהו, זה הכל. מי כאן חושב שזה נראה נפלא? אני אפילו לא יכול להרים את היד, כי זה לא... זה נראה זוועה. זה נראה זוועה. אם תיכנסו לבלוג שלי, לא תראו אזכור שזה, לא עשית לזה מרקטינג בכלל. הצפי שלי היה 7 יוזרים. אמרתי, אם 7 יוזרים ישתמשו בזה ויעשו מדיטציה, אני אקבל את הקרמה שלי. זה אני מסודר. ואחרי שבוע קיבלתי 10,000 יוזרים. נכנסתי לגוגל אנליט, סליחה, נכנסתי למרקט פייס וראיתי שיש לי 10,000 יוזרים. ואנשים עושים לייק ועושים שייר ועושים את כל הדברים, ולא הבנתי למה. באמת נראה זוועה, זה היכולת הגרפית שלי, אני מתכנת מצוין, אני לא יודע לעשות גרפיקה במיל. ועדיין היה שימוש מאוד מאוד גדול. ולא הבנתי למה, הייתי צריך באמת רמזים להבין למה האפליקציה הזאת הפכה להיות מאוד מאוד פופולרית, כי לא עשיתי לה שום מרקטינג. ואז התקנתי גוגל אנליטיקס ומובייל. מי כאן משתמש בגוגל אנליטיקס בכלל? אוקיי. זה נראה לי 90% מהקהל. כמה מכם משמשים בגוגל אנליטיקס ומובייל? זה 10%. אז כל ה-90% צריכים להשתמש גם בגוגל אנליטיקס ומובייל. גוגל אנליטיקס ומובייל זה בעצם היכולת לקבל את אותו מידע שאתם מכירים ואוהבים לווב שלכם, לקבל אותו למובייל, ולהבין מה היוזרים שלכם עושים, איך הם מתנהגים, לשנות את ההתנהגות שלהם ולהוביל אותם להולי גריל שלכם, לאן שאתם רוצים להביא אותם בתוך האפליקציה שלכם. אוקיי? אז בעצם יש לכם יכולת לעשות טראק לאקטיביטיז, לפייג', גם באייפון וגם באנדרואיד, לראות לחיצות, לראות מה היוזר עושה, מאיזה עמוד הוא עובר בתוך האפליקציה, לאיזה עמוד, ונותן לכם הרבה מאוד תובנות על מה היוזר שלכם עושה, איך הוא מתנהג, איפה הוא נמצא, על מה הוא לוחץ,
ואפילו לעשות טראקינג לקומרס, למחירות שאתם עושים במובייל ודברים כאלה. אז איך עושים את זה? נכנסים לאנליטיקס. דרך אגב, אני מדבר על גוגל אנליטיקס, אבל המטרה שלי זה לדבר על אנליטיקס בכלל. אני פשוט מכיר את הטכנולוגיה הזאת, ממליץ אבל לעשות אנליטיקס. אוקיי? אז נכנסים לאנליטיקס, שמים דומיין. הדומיין יכול להיות כל דומיין שאתם רוצים. זה יכול להיות אפילו, אתם יכולים לשים שם google.com, לא שאני ממליץ על זה. תשימו דומיין שהוא מזכיר לכם את השם של האפליקציה. אוקיי? אבל זה יכול להיות כל דבר. אתם מקבלים UUID. UUID מופיע פה. אני השתמשתי בגימפ, בכישרון רב, למחוק את ה-UUID, ואת ה-UUID הזה אתם לוקחים, ואנחנו נראה איפה אתם משתמשים בו. אחרי זה אתם מורידים מהאתר שלנו בחינם SDK, שאותו אתם, זה בעצם ג'אר שאותו אתם מוסיפים לתוך האקליפס. מי כאן יודע להשתמש באקליפס? אוקיי, מי שלא יודע, שלושה שלא יודעים, אז שידברו איתי אחר כך. שמים את הג'אר בתוך האקליפס, ומאותו רגע אתם יכולים להשתמש בגוגל אנליטיקס. אז הנה, אתם בעצם מייצרים טראקר. טראקר זה, אתם רואים פה, זה המקום ששמים את ה-UUID שמחקתי בתבונה. אתם שמים את הטראקר שלכם, ומאותו רגע אתם יכולים לעשות טראק בתוך האפליקציה שלכם. אתם יוצרים את הטראקר, והנה כאן אתם עושים, הנה, הטראקר נקודה טראק פייג' ויוז, ובעצם כמו שהייתם עושים בווב, ככה אתם עושים במובייל. רק שפייג' הוא לא פייג' אלא הוא בעצם אקטיביטי, הוא בעצם פעולה שהיוזר שלכם עושה בתוך האפליקציה. אצלי במקום הטסט אפליקיישן כתוב מדיטיישן טריינר סלאש לבל 1 סלאש אנטרי, ואז אני יודע שהיוזר בלבל 1 נכנס לתוך האפליקציה שלי. אז מה מקבלים? מקבלים תובנות לפי דעתי מאוד מאוד טובות ישר מה-day one. זה ה-look and feel החדש של גוגל אנליטיקס. קשה מאוד להיכנס אליו בהתחלה. אם אתם רגילים לקלות של אנליטיקס שהיה לפני איזה חצי שנה, שנה, זה משהו שהוא הרבה יותר קל, כי זה לא בוילר פלייט. זאת אומרת, אתם צריכים לבנות את ה-BI שלכם מעל המידע. אתם מקבלים בוילר פלייט, אבל הרבה יותר כוח אתם מקבלים מזה שאתם בונים בעצמכם את החיתוך מעל המידע שמתקבל. אז הנה, כאן אתם רואים את הגידול. כאן אתם רואים את הפייג', אז הנה יש פה entry, start meditation, end meditation, ואז ראיתי שמשהו קורה שלא ציפיתי שיקרה. קורה share meditation, שזה כוח, בעצם מה שעשיתי זה משהו שהייתי בטוח שאף אחד לא ישתמש. בסוף המדיטציה אני שואל אותך, האם אתה היית רוצה לעשות share למדיטיישן שלך? מי ירצה לעשות share למדיטיישן שלו? אף אחד. ואז אני זורק את זה ל-share intent, כי זה הדבר הכי קל שיש. מה שמסתבר שאנשים עושים share. אנשים עושים מדיטציה, ודיברנו על ויראליות עם הנקניקים וכל הדברים מקודם, אז כן, אנשים עשו שר. והגידול בעצם הגידול שראיתי משבע, שזה הצפי שלי, ל-10,000, היה בגלל שאנשים הביאו אנשים אחרים לתוך האפליקציה. והביאו שר והכניסו יוזרים לתוך האפליקציה שלי. אז פתאום פה יכולתי לחתוך, ואם תראו פה, זה משהו שאני בניתי, באמת, שזה view של כל השר מדיטיישן. זה אתם רואים לפי לבל, את השאר, איזה אנשים עשו שאר. ואני יכול לראות בדיוק באיזה יום כמה אנשים והטרנדים על השאר. זאת אומרת, אחד מההולי גרייל שלי זה להביא יותר ויותר אנשים שילחצו על שאר. אוקיי. עוד דבר, זה לקחתי מאתמול. אתם רואים, 111 איש השתמשו באפליקציה שלי בזמן אמת. זאת אומרת, באותו רגע, זה דרך אגב יותר ממכר מחומרים מסוכנים שאסור במדינת ישראל. אתה יושב על זה ואתה רואה את היוזרים שלך משתמשים עכשיו באפליקציה שלך. אני חושב שזה משווק על ידי חברות שעושות מסכים, כי זה מעודד אותך לקנות עוד מסך שאתה שם בצד, רק לדבר הזה כדי לגרום לך להיות מאושר. אוקיי? אבל יש כאן תובנות עסקיות מאוד מאוד חזקות. למשל, אם יש לך משחק שפיתחת במובייל, ואתה רואה שחלק מהיוזרים לא נכנסים לאיזשהו חדר או לאיזשהו פיצ'ר, אתה יכול בזמן אמת לשנות את האפליקציה שלך כדי לראות שינוי בהתנהגות צרכנים. זאת אומרת, פה אתם יכולים לבנות בזמן אמת, לראות מה היוזרים שלכם עושים, ולהגיב לשינויים בצורה אמיתית ולא בדילי של יום, כמו שהיה עד עכשיו. זה בבטא, זה עובד, וזה לפי דעתי אחד מהפיצ'רים הכי חזקים שיש באנליטיקס. אין לי משתמשים מאודו, כי זה נלקח בערב, אתמול בערב חזרתי מעבודה ב9:30, אמרתי לאשתי שלום, ונכנסתי לעשות חלק מהמצגת הזאת. אז באותו זמן היה בארצות הברית דייטיים, וזה... אבל יש משתמשים מאודו.
פחות ממה שחשבתי. דרך אגב, פחות ממה שחשבתי, וזה הנה, דוגמה מצוינת לתובנה עסקית. עכשיו אני הולך לתרגם את הדבר הזה לשפות הודיות, כדי שאני אוכל לקבל עוד ריטנשן מיוזרים בהודו. לא שהם צריכים ללמוד מדיטציה ממני. אוקיי, עוד דבר שהוא מאוד מאוד חשוב באנליטיקס, שלפי דעתי לי כבן אדם מאוד עצלן, מאוד עוזר, זה אינטליג'נס. אינטליג'נס אומר, יש לכם דאטה, והדאטה משתנה ויש בו כל מיני שינויים שהם מאוד חשובים. עכשיו, אתם יכולים לשבת ולנתח את הנתונים האלה בצורה מאוד מאוד יבשה ולמצוא את הנקודות החשובות של השינוי. כמו למשל קפיצה של 120% בקנדה, כי מישהו כתב בלוג עליכם. אז אתם יכולים לחפש את זה יום-יום ולהתחיל לחפש. מצד שני, אתם יכולים לתת לפרדיקשן API שלנו, שזה סרוויס שאנחנו נותנים בצורה פתוחה לכולם, לעשות ניתוח מעל המידע שלכם. ואז הוא אומר לכם, תשמעו, היה שונות שלא ציפיתי שתקרה. כמו למשל גידול של 120% בקנדה, או גידול של שייר, אצלי במקרה שלי, ב-270%, כי עשיתי אישי פעולה. זאת אומרת, האנליטיקס יכול לתת לך את המידע, האינטליג'נס יכול לתת לך את המידע האמיתי מעל השכבת ה-BI שלכם. שווה מאוד להסתכל על זה, אתה גם יכול להגדיר איבנטים חשובים, יותר חשובים פחות, וזה נותן לך את התובנות העסקיות מעל האנליטיקס שקיבלת. זה המסך הכי חשוב, זה יהיה בבחינה בסוף היום, אוקיי? זה ההולי גרייל שלכם כמפתחים, יחד עם אנשי המרקטינג והביזנס שלכם. אם זה, ברוב המקרים זה גם אתם. אוקיי? זה הפאנל של היוזר שלכם. כאן הוא בעצם אומרים לכם מאיפה היוזרים שלכם מגיעים, לאן הם נכנסים, ומה הפלו שלהם בתוך האפליקציה. שבקצה האחרון, אצלי זה, אתם זוכרים את ההולי גרייל שלי? זה שייר. אז בסוף אתם רואים את השייר מדיטיישן. ואתם רואים כמה דרופ-אוף יש לכם בכל נקודה. זאת אומרת, מ-entry, כמה נכנסו ל-start meditation, כמה עזבו, כמה המשיכו ל-end meditation, כמה עזבו, וכמה המשיכו לעשות share. ברגע שתשפרו פה, זה במרקטינג קוראים לזה funnel. ברגע שתשפרו את הפאנל, והפאנל שלכם לא חייב להיות share meditation, דרך אגב, באפליקציה שלכם, אם זה לא קשורה למדיטיישן, עדיף שלא יהיה share meditation, אבל יכולה להיות, למשל, תמכרו את המוצר שלכם. או תביאו את היוזר לעשות איזושהי פעולה שהיא מאוד מאוד חשובה באפליקציה שלכם. הפאנל מגדיר לאן היוזר הולך, ואתם המטרה שלכם בפעולות פשוטות להביא אותו לאן שהוא רוצה ללכת. אוקיי? אוקיי. איך אני בזמנים? נראה לי בסדר. אז אני אמשיך, אף אחד לא אומר לי לא, אז אני אמשיך. אז מה שאני מאמין מאוד חזק זה לא רק בלדעת, אף על פי שאתם יכולים להסתכל, לבהות על הריל טיים בצורה, במשך שעות ולא לעשות עם זה כלום, ורק להיות באושר מוחלט שאנשים משתמשים באפליקציה שלכם, אבל אני מאמין ב-actionable analytics. זאת אומרת, לעשות דברים כדי לשנות, וברגע שאתם עושים פעולות ורואים את השינוי, זה דבר מדהים. למשל, לפני שבועיים הכנסתי את ה-notification בחלק העליון. זאת אומרת, אם היומיים לא עשית מדיטציה, מופיע בודה קטן בלמעלה של הטלפון שלך, ואומר לך, did you remember to meditate? זה למשל, ברגע שהכנסתי את זה, שבועיים אחרי זה ראיתי ריטנשן מטורף. אנשים התחילו לעשות עוד ועוד ועוד מדיטציות. אתה יכול לראות איך פעולות קטנות שאתם עושים, לקח לי בערך שעה לעשות את הדבר הזה, כי לא הכרתי את הפיצ'ר, ומאותו רגע ראיתי פתאום עלייה מאוד מאוד גדולה, בשימוש, אבל אתה רואה מדדים אחרים שיורדים. למשל, הבאונס רייט מתחיל לעלות אצלי. כי אנשים לוחצים, אומרים, הנה, נלחץ למיטציה, אוי, זה לא זמן טוב. אז אני עכשיו צריך להתחיל לטייב את זה, כדי שאנשים ייכנסו בזמן הנכון שלהם. אז זה הדברים הקטנים שיכולים לעשות השפעות מאוד מאוד גדולות על האפליקציה שלכם. אוקיי? נפל, סימון? סבבה, יופי. אז זה הסטטוס אתמול, אני מאוד מאוד, מאוד, מאוד שמח. יש לי בערך 500,000 ויזיטס בחודש. יש לי אלפי מדיטציות שנעשות כל יום. המורה שלי למדיטציה הייתה מאוד מאוד מרוצה ממני. יש לי בערך 30,000 יוניק ויזיטורס בחודש. זה משהו שמאוד מאוד נחמד, נכון? זה משהו שאני לא השקעתי בו כלום. ותאמינו לי, הדיי ג'וב שלי, זה קורה, אז אני כותב את זה שהילד מאיר אותי באמצע הלילה. אוקיי? זה הדרך שלי לחזור חזרה לישון, לכתוב קצת קוד, לחזור לישון. אוקיי? אז זה בצורה מאוד מאוד קלה, וגוגל, אני יכול להגיד שהאנליטיקס היה המרכיב הכי חשוב שלי בלעלות מ-10,000, שזה היה פשוט רעיון טוב, להיום משהו כמו 500,000 ויזיטס. אז זהו. תודה רבה.
זה הריסורסים, אם תרצו, אנחנו נעשה שייר נראה לי לכל המצגות, אז גם לאייפון וגם לאנדרואיד. פלי? שאני אציג את הבן אדם הבא? וירטואלי. היי פלי.